ממשלת ימין מלא מלא בראשות הליכוד היא זו שמתחזקת בימים אלו את הרשות הפלסטינית, את המשך הסכמי אוסלו הלכה למעשה אחרי 30 שנה, אחרי שאתם 30 שנה אומרים שזה הסכמים הכי גרועים שהיו פה, אז מה בעצם, נכון. איזה ימין אנחנו מקבלים בממשלה הזו? אנחנו ציינו אתמול 30 שנים לאותו הסכם ארור שבאמת קרא את החברה הישראלית, הביא לכניסתם של עשרות אלפי מחבלים וגרם לכל כך הרבה סבל והרס במדינה. ואם יש אם יש ממשלה שמסוגלת לטפל בעניינים האלה בצורה הטובה ביותר, זה אך ורק הממשלה שלנו. מן הסתם ישנם עדיין, אנחנו גוררים כל מיני השלכות מהשנים האחרונות, אבל משנה אחת בקושי, די, נו. רגע. כמו שראש הממשלה אמר, לא עבר שום נשק, ואם כבר הועברו כל מיני כלי נשק, זה היה בממשלה הקודמת. העבירו כמה כלי רכב ממוגנים, וזה הכל. אני לא רואה פה איזושהי חריגה מסוימת. לא, אבל אם אתם ממשיכים את המדיניות של הממשלה הקודמת, אז למה להחליף אותה? הממשלה... אבל זה בדיוק העניין, שלא ממשיכים את מדיניות הממשלה הקודמת. עובדה. נכון זה... שיש בעיות, נכון שלא הכל חלק. רגע, המהלך הזה שיצא לפועל השבוע ודיווחנו עליו, זה מהלך שאושר בממשלה הקודמת, אבל מי שמבצעת אותו זה הממשלה בראשות הליכוד. אז אני אומר, לא תמיד הכל חלק, ויש דברים שאנחנו, כמו שאמרתי, גוררים מתוקף אירועים קודמים, אבל שוב אני אומר, אם יש ממשלה שמסוגלת להתמודד עם אותם כנופיות, עם המצב המדיני הבעייתי הנגזר מכך, כן. זה קודם כל ממשלת ימין. טוב. כי אוי